תתאר לי בבקשה את הרבי. בסרט זה קיבלנו גישה חסרת תקדים לצמרת תנועת חב"ד ולמטה שלה שיושב בניו יורק. האנשים שתראו בסרט הם האנשים הבכירים ביותר בחסידות. הם אלה שירשו את השליטה במוסדות התנועה, הנחשבת לארגון היהודי הגדול והעשיר ביותר בעולם. אנחנו הולכים עם הטנק המבצועים, זה מבצע להביא את משיח, להפיץ את היהדות ואור הקדושה בתורה המצוות בין כל היהודים ובין כל העולם כולו. זה התפקיד שלנו, ואנחנו נמצאים עכשיו בטנק עם כל החברה נמצאים פה ונקראים טנקיסטים. Customers. Good afternoon. Hello. Welcome, welcome. Any of you Jewish? Excuse me, sir. Are you Jewish, by any chance? Oh, how are you? Fine. Would you like to come and do a quick mitzvah? Come on board, have a coffee, put on tefillin. Oh, wonderful. But wait, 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 wait. I'm going to the hotel. We do if we can, we have plenty of place. I come back. We do one minute. I hold it for you, don't worry. Come in for a second, only for a second. Come. Okay. Come on, boys, way to go, brother. Through all the packaging. Awesome. So repeat after me, Baruch. Baruch Adonai Eloheinu Melech Haolam, Asher Kidshanu Mitzvotai Tziwanu, V'Hanichtu Tefillin. Amen. Hello, good afternoon, are you Jewish? God bless you. על פי ההיסטוריה של תנועת חב"ד, הרבי מלובביץ', מנחם מנדל שניאורסון, נולד באוקראינה ב-1902 למשפחה מחסידות חב"ד. וכבר כילד הוא נחשב לעילוי. ב-1926 הוא ניסה לחיה מושקה. ביתו האמצעית של האדמו"ר השישי, יצחק יוסף שניאורסון. הזוג הצעיר עזב את הקהילה ונדד בין אוניברסיטאות בלנינגרד, בברלין ובפריז, בעקבות התעניינותו של הרב במדעים. הם השתקעו לבסוף בפריז, שם למד הנדסת חשמל. מלחמת העולם השנייה טרפה את הקלפים עבור יהודי אירופה. משפחת שניאורסון, שהצליחה להימלט ברגע האחרון מאירופה הבוערת, מצאה מקלט בשכונת קראון הייטס שבברוקלין.
מנחם מנדל שניאורסון הפך ליד ימינו של חותנו, האדמו"ר השישי. עם מותו מונה מנחם מנדל לאדמו"ר השביעי והאחרון בשושלת חב"ד. The hardest thing in the world is to describe the Rebbe. The Rebbe was the consummate leader, teacher, father figure, caring individual, cared about each and every person, charitable, knowledgeable, giving. I could go on and on. There isn't one adjective in the positive in the English dictionary that would not personify in some way the Rebbe. הרבה התחיל את הנשיאות שלו בשנת 1950, תפשין יוד. זה היה מיד אחרי השואה. העולם היה חרב. העולם היהודי היה חרב. The future survival of our people was at that point in great question. And the answer that he offered was even further away from reality. For him to get up and to say that no Jew is beyond reach spiritually, this just was unreal. הרבי אמר לחסידיו כי כל האסונות שפקדו את העם היהודי היו חבלי משיח. הם הדור השביעי, הדור האחרון לגלות והראשון לגאולה. כל מה שנותר כעת לעשות על מנת להביא את המשיח הוא לקיים מצוות ומעשים טובים. יש בסדר, יש ארבע בנים. החכם, הרשע, התם, אשר אינו יודע לשאול. אם ישאלו יהודים, מי הגרוע מהם? לכאורה, התשובה, הרשע. הרשע מגיע לסדר וצועק, מה העבודה הזאת לכם, מה אתם עושים? הרבי אומר, הוא לא הגרוע. הבן הכי קשה הוא הבן החמישי, שלא מגיע לסדר. שלא אכפת לו בכלל מה אתה עושה. אתה רוצה לאכול מצות? תאכול מצות, לא אכפת לו בכלל. אתה רוצה לשתות יין? הוא יושב בפופ שלו, והוא ישתה בירה עם פיצה, ולא אכפת לו בכלל מה שאתה עושה. אז ישנם יהודים כאלו. ולכן, אם אנחנו רוצים לשנות את המפה היהודית, אנחנו מוכרחים להגיע לכל יהודי. בעוד קהילות חרדיות אחרות אספו את השברים וניסו להיחלץ ממשבר האמונה שגרמה השואה, לקהילת קראון הייטס, שמנתה אז 25 משפחות, הייתה משימה ברורה. עליהם לצאת מגבולות הקהילה ולהגיע לכל יהודי בעולם. ובאמת, השם אמר את זה לאברהם אבינו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. כל עוד שאתה תישאר בבית שלך, מה יהיה עם כל העולם? This is called 770 Eastern Parkway, the Rebbe's room in 770 Eastern Parkway, which was purchased in 1940 from a private hospital, actually, that was closed down because of illegal abortions back in 1940. You go in first, I'll come in to get the whole span of the room. So this is a holy room. Simple as it is, through this is all, everything you hear about the Rebbe Lubavitch, all was sitting in this room. So whatever he came up with, his ideas, mifzayim, campaigns, in Israel, anywhere in the world, all started in this small room here. And when the Rebbe was once asked, how could he sit in such a small room? He said, look, when you're in war, the commander-in-chief, the general, doesn't have time to build a palace. You work from a bunker. So this is like a type of bunker room. You could look at it that way. The books that remain here, are books actually that were very dear and close to the Rebbe. So, there's a few Tanyot, a Tanya. Tanya is like the Bible of Chassidus Chabad.
written by Rabbi Shneur Zalman of the Adi in the 18th century, 19th century. And there's also, I'll show you one, Sefer HaShluchim. The Rebbe, this is four volumes of all the emissaries, all the Shluchim and Shluchot all over the world. So you have every city, New Jersey, and pictures of the people, the Shluchim and Shluchot and their families. And by city, New York, there's all New York, Wisconsin. I came here in 1978 with the blessing of the Rebbe. We incorporated the first Chabad house in New Jersey at the time. If you look at the design of the stone, it's exactly 770. When we opened this building, we got a brick from the original Rebbe's shul from 770. We placed it over here. It says, Baruch Haba Melech HaMashiach, Higia Zman Gulatchem. We know that Mashiach is coming, and we also know that Mashiach will stop over here when he comes to pick up the Jewish people. It's 7,700 square feet. Other people have called this the Rolls Royce of the industry. Which industry? Chabad industry, the outreach to the Jewish people industry. It's an industry? Oh, yes. It's a big business which needs to be taken care of as a business. הרב יוסף קרליבך מניו ג'רזי הוא אחד מ-4,500 שליחי חבד הפרוסים על פני יותר מ-80 ארצות. כל אחד מהשליחים אחראי על גיוס הכספים ועל מימון הפעילות שלו. זהו מינוי לכל החיים. או כפי שאומרים שליחי חבד, עד שיבוא המשיח. This building alone started at 10 million, it's already up to 12 million. Where is the money coming from? I go out every day, I work many hours to raise the money. But the initial child, the initial student that comes here has no requirement in terms of religiosity when they arrive. But they have to be Jews. Yes. That's a requirement. That's why we're here. We're the ambassadors of God on earth. So as Jews, there's no question that we have a tremendous, tremendous role in history, mankind's history, but more importantly, we have a tremendous role in the future of mankind. And that is through this concept of Mashiach. Mashiach is a campaign. The Rebbe started, not that the Rebbe took something new, Mashiach is very much, very much the heart of Judaism. We've prayed, we pray in the prayers every day, 65 times a day, for one thing. What is that one thing? Mashiach, not health, parnasa, these are all important, but it's not 65 times a day. The Rebbe took it, yes, I will agree, from maybe the back burner to the front burner. I have no argument with that. The Rebbe does that. The Rebbe's good at that. So now that it's on the front burner, you're saying, what are you doing? במשך רוב ההיסטוריה היהודית, הייתה אמונה במשיח תקווה לעתיד בלתי ידוע, שאין לעסוק בה כאן ועכשיו. הרבי מלובביץ' העמיד את בוא המשיח ואת הגאולה שיביא איתו במרכז האמונה. The Rebbe saw, and the Rebbe said, put it on the front burner, and put the dial to high. Want to tell the Rebbe the words of the new song that we're singing with Mashiach, right? So I'm just going to read them. Am Yisrael, have no fear. Mashiach will be here this year. We want Mashiach now. We don't want to wait. Okay? Thank you.
שליחי חב"ד נחשבים לחוד החנית של התנועה. ילדי השליחים שבבוא היום ייכנסו לנעלי הוריהם נשלחים מדי שנה למחנה קיץ. חיילים בצבאות השם, התאספנו כאן בקם, השלוחים הצעירים מכל רחבי הארץ, כעת הרבי מלובביץ' בחר במיוחד פסוקי תורה שיחזרו עליהם כל ילדי ישראל. ראשית! ראשית! בורו! בורו! חייקים! חייקים! אש! אש! השמיים! השמיים! ואש! ואש! אורץ! אורץ! קול! קול! זועץ! זועץ! יש! יש! ברם! ברם! אלף! כשאני אהיה גדול, אני רוצה להיות כמו אבא שלי, שליח. איפה את רוצה להיות שליח? איפה שיצטרכו. ואיפה אתה מדמיין שתהיה במקום שהכי אתה רוצה בעולם להיות? אני רוצה להיות בפתח תקווה. זה משהו, צריך לעשות מעשים טובים, דבר ראשון, בשביל שתבוא הגאולה, וגאולה זה בעצם המשיח, שבו יהיה דבר ראשון, יהיה לעם ישראל חיים נצחיים, יהיה טוב, ואז ייבנה גם בית המקדש, אנחנו נקריב קורבנות בבית המקדש. נראה את בית המקדש, זה... כולם ירצו ללמוד תורה, ויתחיית המתים. כל היהודים שלא היו שומרי תורה ומצוות, הם יהיו דתיים, יבואו, יקריבו שם קורבנות, תמיד של שחר, תמיד של בן הארבעים, וכל עם ישראל ישמחו, יהיו חגים, וכל הימים העצובים שהיה לנו כמו תשעה באב, 17 בתמוז, שזה ימים של צום שנחרבו בית המקדש, הם יהפכו לחגים, לימי ששון ושמחה. משיח ואומר לך שעידן המשיח יהיה שלא יהיה רעה ולא יהיה מלחמה ולא יהיה סכינה ולא תהיה סינה ולא תחרות ולא חולי ולא מיטה רחמונה לצלן. חיים יהיו שקטים, חיים יהיו חיים נצחיים. אין לך את זה עכשיו, למרות שאתה גר בארץ הקודש וזה נהדר, אבל אין לך את כל הדברים הטובים האלו עדיין. תזכה להם בעזרת השם. היה לך סבא? נמצא היום? את הסבתא? נמצאת היום? מדברים על חיים נצחיים, על חיים בלי חולי, בלי מחלוקת. נו, מה אתה אומר שיש לך? קוראים לכם? אני מנדי. ואתה? גם מנדי. כמה מנדים יש בקטנה? לא ספרנו. נראה לי שהרוב. הרוב מנדי? נראה לי. למה? בגלל שהרבי מלובביץ' הוא היה נקרא בשם הזה, מנחם מנדל. ראית את הרבי פעם? לא, נפטר לפני 16 שנה, אבל אני ראיתי אותו בכל מיני... וידאו עם תמונות, כי... מה זה עושה לך שאתה רואה אותו? זה מרגש אותי. טוב, יש לו שיער טיפה שחור,
ויש לו עיניים נראה לי כחולות, ויש לו זקן לבן בערך כמעט חצי מטר. זהו. מה אתה מרגיש כלפי הרבי? אהבה. איזה מין אהבה? תתאר לי את האהבה. אי אפשר לתאר את האהבה. יש לי אליו אהבה, אהבה נפשית יותר מכל בן אדם ש... שאין לשום בן אדם אחר אהבה כזאת. כבשנו את האונטה. Good morning, welcome to GEM. Well, let's take a quick look around. This is the archive. The video, audio, and photographs of the Rebbe. For the most part, this room contains the recorded legacy of the Rebbe's life. We have several thousand hours of video, several thousand hours of audio, and several hundred thousand photos. The original masters are kept off-site in secure storage. This is a secure area. This is where the archival materials are kept, and obviously access is restricted both in and out. So, but come on in. You name the topic, we probably have something on it. So if I have to watch all these videos, like, yeah. how long would it take me? If you watch through all of our video releases, it would take you quite a few hundred hours. It would be a full-time job, 9 to 5, for many months. If you need to describe the Rebbe. If you need to describe the Rebbe. I don't know how you, I don't think you have enough tape. The Rebbe was very lonely. His wife had no children. His parents were deceased. There were no brothers, no sisters, and amazingly alone. A man of that stature, who was a world leader, was pretty much alone. You could make him happy, but you couldn't satisfy him. He always wanted more. And he demanded that of himself as well. You were also driving him, is that true? Now, we went, the Rebbe and I went to the hill together, just the two of us. He was sitting in the front, right next to me. I would say maybe 3,000 times. Now you multiply that by the hour that it took, an hour and a half back and forth. Do you think it was just, he sat there in silence? I would say this, the Rebbe was always to me an enigma, meaning that you never really could grasp you know, his personality, his persona. You know how we might react to certain things, and then you couldn't tell all the time. But he was always, you felt that there was always a distance, a very respectful and respected distance. In Lubavitch, there's one person that sets the tone for Lubavitch, and that's the Rebbe. There's one chief, and we are all the followers of the Rebbe. There's no 50% Rebbe, 70% Rebbe, 20% Rebbe. There's Rebbe, and there's us. אני
מלכת היופי של ישראל, אני מייצגת את מדינת ישראל, אני מבקשת שתברך אותי באושר ובברכה. אני מבקשת שתברך את כל המשפחה שלי באושר, שאני מתחתן במהירות. ובצורות טובות והצלחה רבה. בעזרת השם, תודה רבה. Can you tell us the message you have for the world, about Mashiach, the message you have for the whole world about the Mashiach? He was printed in all the press of all the country. The Mashiach is ready to come now. It is only from our part to do something additional in the realm of goodness and kindness. בתחילת שנות ה-90 הגיעה האמונה בביאת המשיח לסיעה. הרבי אמר שהגאולה ממש בפתח. רבים מחסידי חב"ד הצטיידו בביפרים מיוחדים שיוטטו להם כשהמשיח יגיע, והחזיקו חליפת שבת מגוהצת ליד המיטה. והיו כאלה אשר החלו להאמין שהרבי מלובביץ' הוא המשיח. And I think if anyone gives it any minimal amount of study, it will be very clear that there's no one else but the Rebbe that is Mashiach. רבי נפטר ב-1994, בן 92 היה במותו. בדרך כלל ממונה לאדמור בן משפחה, אבל הרבי מלובביץ' לא היו ילדים והוא לא מינה יורש. אחרי מותו החלו מאבקי שליטה בתוך התנועה ששווי נכסיה מוערך במאות מיליוני דולרים. הקרע בין אלה שהאמינו כי הרבי הוא המשיח עוד בימי חייו, לבין מקורביו של הרבי ששלטו במוסדות התנועה, העמיק. אהבת ישראל, כולם רוצים. אנוש. אישור ושלו ובחננו, וקבל זה עם פני משיח צדקנו באופן המסקבל, אז מזון זה כזיין, אז מפאר דמקן לסון מזיין סזמם את הלבן והגוף קשו. You're living in a realistic world. The Rebbe was a man of flesh and blood. You know, I didn't think in any form or fashion that I had hoped the Rebbe would, you know, we were ushering the era of the Masonic era, Mashiach would come, and everybody would live forever. And my mother would get up from her grave and by the oil, and we would also be together. בג' בתמוז מציינים חסידי חב"ד את יום פטירתו של הרבי ברחבי העולם. Thank you.
המשימה העיקרית לקבלת למשיח צדקנו. אחי, אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. פלג שנקרא משיחיסטים, אשר הפסיד את השליטה במוסדות התנועה, השתלט על הסמל המובהק ביותר של חב"ד. בית הכנסת ב-770. עכשיו, מה הסיפור פה? חלק אומרים משיח, חלק אומרים לא משיח, מה... אין שום חלק, כולם אומרים משיח. כולם יודעים שהרבי הוא מלבואה מצום מלך המשיח. עכשיו, תגזע לי פה אחד שיגיד לך שהוא לא מאמין. אתה מקבל מה שאתה רוצה. אלה שיושבים שם למעלה על הכיסאות הגדולים, יש להם קצת בעיה עם התקשורת, הם לא יודעים איך להסתדר. אבל כל העולם מאמין בצורה ברורה ופשוטה שהרבי הוא מלך המשיח, ובעזרת השם אנחנו מחכים כל יום שיגאל אותנו ויביא אותנו עם כל הבית כנסת הזה פה לארץ, לבית המקדש. משיח יכול למות? לא. אבל יש... זה גם לא קרה. פשוט האנשים מבולבלים, אז הם טוענים שזה קרה, זה לא קרה. אז מי נמצא באוהל? תפתח את האוהל, אני מודיע לך חגיגית, לא תמצא שם כלום. רבי אומר בצורה הכי ברורה והכי פשוטה שהוא נמצא כאן. אלא מה, יש מצב שאנחנו לא רואים אותו, אז זה מופיע בתלמוד, שאת המשיח לפני ההתגלות המלאה, יהיה תקופה מסוימת שלא נראה אותו. ויש את זה בדניאל, ברשי. עתיד משיחנו להתכסות, וישוב ויתגלה. רשי ודניאל, שדניאל זה... הקבר ריק שם? איך? אין שם כלום בתוך הקבר? אם אתה שואל אותי, אין שם כלום. If we keep doing enough of the right things, of making this world a lighter and brighter place, we will merit the true redemption with the coming of Mashiach. As the Rebbe did tell us, that this is the last generation of exile, and this will be the first generation of the Geula. We eagerly anticipate the arrival of Mashiach. Will it be in our lifetime? We say, Achak Eloi b'chol yom sheyavi, we wait for him every day. It might yet be before you walk out of here. How will I know? You'll read it in the New York Times. Even that leftist paper will report it. רבים האמינו שלאחר מותו של הרבי תיעלם התנועה. אך למעשה תנועת חב"ד ריבעה את מספר החברים שבה והפכה לארגון היהודי הגדול בעולם. מדי שנה הזרם המרכזי מארגן כנס לשליחי חב"ד מכל העולם. וחבריו משתתפים בסדנאות ובקבוצות עבודה שעוזרות לשליחים להמשיך להפיץ את תורתו של הרבי. You're the one giving the workshop? I'm the one giving the workshop. What is it about? It's on strategic marketing. It's in like a one-liner. We'll laugh, we'll cry. We're going to look at a very practical way the world looks at us. How to market yourself? Pretty much. And you're Mr. Ken Wax? I'm Ken Wax, yes. בין הסדנאות הפופולריות. שיווק אסטרטגי נכון, הדור הבא.
כיצד תזהה אנשים הזקוקים לעזרה נפשית או בריאותית? איך נחנך את ילדינו בחינוך חסידי שורשי בסביבה לא חסידית לגמרי? We have power more than our colleagues, that as Rabbanim and Shluchim, the only way we can be successful is if we get emotionally involved. Yes. Can you introduce yourself? Of course I can introduce myself. Let's see, who am I today? My name is Shia Hecht. I'm a shliach right here in the hub in Brooklyn. And of course, my reach is all over the world. At least that's what I think. Does everybody in Chabad believe in the Mashiach? Does everybody believe the Rabbi is the Mashiach? It's very simple. The Rebbe really gave us a mandate and told us exactly what to do, and he also told us what not to do. Every single Jew is a Mashiachist. What does that mean? They believe in Mashiach. If you're asking me about a group of Jews that have been called terrorists, that they think that they have to put their belief onto someone else, I think it's wrong. God gave us the greatest gift called free choice. And just like I cannot force you to put on film, I surely cannot force you how to believe and what to believe in. And if you take that attitude that I'm going to force someone else to believe something, then the belief is worthless, the mitzvah is worthless, because then you didn't do the mitzvah of film. I did it. I wrapped it on your end, but I did it if you didn't do it. A simple question. The rabbi is the Mashiach? You know, you ask a simple question. Where is God? You know, but there's not a simple answer. Come on, let's be real. I was speaking with you people. You can ask the question, what do I, Shia Hecht, what do you believe in? Do you believe the Rebbe is Mashiach or not? And then I can decide I'm going to answer you or not answer you. Okay, so I'm going to tell you I'm not going to answer you that question, because if I answer you yes or no, it's foolish on my part. You will not understand where I stand and what I work towards. מה קורה בחב"ד היום, תגיד לי? מה זאת אומרת? עזור לי להבין. מה אתה רוצה להבין? אני לא מבין, יש פה משיחיסטים, יש פה לא משיחיסטים, יש פה כינוסים. כאן זה לא, זה... רק רגילים. אבל מה יהיה בסוף? משיח יבוא. משיח יבוא, זה הסוף. מסדר את הכל. מתי יבוא? מי שיודע... לא אומר, ומי שאומר, לא יודע. הרבי, הוא חשב שגאולה תגיע בזמן שהוא חי? הוא חשב שהיום יבוא. כל יום חשב ליום. ופלא למה הוא לא בא? הוא לא חשב במי חייו, הוא חשב שזה היום. הוא מחר חשב שזה יום זה. כל כך היה שמעון לדבר, כל כך היה גגועים לדבר. והפלא, למה עוד לא בא, כשחשב ודאי, היום הבא יבוא. עשו כבר כל כך הרבה מעשים טובים, כל כך הרבה תורה, כל כך הרבה מצוות. בפרט בזמן האחרון, אלו שנקראים קו היכל בשם קלונים, גם כי הם מחפשים יהדות, כמה בלשו וכמה. אנחנו צריכים להיות מוכנים, מחר בא משיח, למה לא? הוא צדיק בן צדיק, זה הרב הזה. יביא לנו את המשיח בעזרת השם. הם פחדים שיחזרו פה כולם בתשובה. והמשיח באמת יבוא מפחדים. אבל כשרמת אביב מתחרדת, אני אומר לך ברצינות, אתה רואה, הבית קולנוע נהפך לישיבה. יש הרבה מקומות פה שבתים שנהפכו, עושים שיעורים בהם. זה כמו שכתוב בנביאים, ביתי תענוגים נהפכו לביתי מדרשות. זה המשיח מגיע. זה טוב או לא טוב? זה טוב מאוד.
שנה טובה. יש כאלה, נכון? כן, מה יש? ולא העניין עיקרי, אני אומר שוב פעם, בעניין חיתוני, שנגע, שמשיח יביא את מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. וכל העולם יכירו, ועוד הפכתו לו. אז אנשים, מי זה מתאים לזה? חשבו שהוא מתאים. ולא, זה לא נגע. אתה חשבת גם? מה? גם אתה חשבת? כן. אבל זה לא נגיע לעניין. כולם חשבו? מה? כולם חשבו שהוא הכי מתאים? כולם? יש לך קנדידט אחר, לא אכפת לי. אנחנו מדברים איתך קצת. אתה יכול לדבר איתי? אני מקווה קצת, אתה תזכור את זה. את חשבת שהוא המשיח? אני לא חשבתי, אני חושבת עכשיו, אני בטוחה. אני בטוחה. מאוד מצטערת להגיד את זה, אם יש לך שאלות. בטוחה. שהוא המשיח. כן. תבין שארבעת אלפים או חמשת אלפים נשים שהיו אתמול, הם לא משוגעים. אוקיי? הם יודעים משהו. הם מרגישים משהו. זה מדבר אליהם. הם לא מנותקים, הם, איך אומרים? הם מחוברים. צריכים להתחבר. צריכים להכניס את התקע בחשמל, להיות מחובר, כדי להיות, קצת להתחיל להבין. אבל תדע לך, כי זהו זה. זהו זה אם אתה מבין, אם אתה לא מבין. Seeing tonight from on high, seeing the shluchim of the Rebbe, inspired by an army of shluchim worldwide of 4,300 strong, and the Jewish Renaissance triggered by that commitment. Tonight is the night when we recommit ourselves, and commit ourselves, that there won't be one Jew that won't be inspired by that living example of Esgeit HaChassid. There goes a shliach of the Rebbe. There won't be one Jew left that isn't a beneficiary. Shluchim to Morocco. The new shliach of Rabbi Yisrael Luzan, who just moved to Nigeria. From South Africa. The shliach to Norway. The shliach to Tunisia. Biggest wish that which I'm doing is something that gives the Rebbe a little nachas. Do you miss him? Greatly. Every day. Every moment.
Are you the photographer? I'm one of them. Hi. Actually, there are three of us. There are three of us. Two up there, and I'm down here right now. But you, just one camera, right? One camera, yes. And nine shots. Some classic shoots. This is one of the, it's kind of compares with the West Point graduation where you have this tremendous, beautiful graphic to work with. Yes, they will be in. I need to take this picture. We gotta go down. Ow! Ow! One, two.